מה השאלה? דברי. נגיד אם יש לי, יש נגיד סדרה של דברים שמעצבנים אותי נגיד כלפי חוץ. כן. אז אני מבינה ש... שזה כאילו משקף אצלי כמה דברים מסוימים שאני אוהב בעצמי. נניח. אז זה כאילו, אני פשוט שואלת איך לעבוד נכון. כאילו, יש אפשרות כאילו... קודם כל, לעבוד נכון פירושו להבין. קודם כל תזהי איפה זה אצלך. אחר כך נתקדם. אין את התשובה? חפשי מה אני לא אוהבת שם, איפה זה אצלי. אבל לפעמים זה נראה לי שזה כאילו הרבה, כאילו מה כל דבר קטן... אז מה את מציע לעשות? אז אני שואלת... זה הרבה, תקשיבי, תשובה. אז אני שואלת מי דרך אולי... נניח שזה הרבה, אבל שתתחילי להתרגל, עד ישר מתמר מאוד ותמציא את התשובה. אני אומר לך. כן, התשובות פתאום, הדוגמה שלוש שאלות, תציג כבר פתאום לשאלה. אני לא אמרתי את זה, אני עניתי משהו אחר. לא? לא. מה שאתה אומר אולי זה נכון, אבל עניתי משהו אחר. יש 1,000 חסרונות שאת רואה ב-1,000 אנשים. אני אומר לך כל כך, את אומרת, איך אני אמצא עכשיו? 1,000 חסרונות אני אמצא בי? תשובה. אם תמציא את הראשון, יהיה לך הכי קשה למצוא. השני, יהיה לך פחות קשה. השלישי, יהיה לך פחות קשה. הרביעי, יהיה לך מאוד קשה כי הוא לא קשור. אבל בסוף, שאת התרגלי, עניין של הרגל. אם את ישר תדעי לזהות, זה כמו משל ונמשל. אם את ישר תדעי לזהות, זה כמו שפה, כמו קודים. אם את תלמדי את השפה, איך מה שבי משתקף אצלו, איך מה שבי משתקף אצלו. מה, זה לא אוטומט כבר? אם תרגלי, זה טיק טק, תבין את זה. כמו ברכב שאתה בהתחלה, יש לי אשפה זה. כמו שאני עצרת, טק, זה ילך לך... שבע שנים, מה שנים. את קיבלת תשובה. אינם שאת שזולת. זה כזה ענק פתאום. נכון, נכון, נכון. זה מאוד ענק. בסוף, בסוף, בסוף. זה אהוד בן. תקשיבי, תקשיבי. בסוף, בסוף, זה לא רק להבין איך הם משתתפים בתוכך, אתה צריך למצוא פתרונות לכל הדברים. אתה צריך להבין, נכון, נכון, נכון. אבל ככל שתתרגלי את זה יותר, יהיה לך יותר שכל, זה מחליף CPU כל פעם. כל פעם זה, אז יותר מהר. אתה עושה, בהתחלה אתה עושה 1,000 פעולות בשנייה, אחר כך 2,000, אחר כך 3,000, אז זה, אחר כך אתה עושה אין סוף פעולות בשנייה. הבנו? אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. לגבי זה? כן. שגם באמת, בהמון דברים ששמתי לב, כאילו, כשבן אדם מתחיל משהו, אז כשהוא רואה את הדרך, את הכל, כאילו, זה נראה כזה, וואו, ענק, זה גדול, זה יכול להיות בכל שפה, גם יכול להיות, אני ראיתי את זה גם כן במוזיקה. בכל תחום, נו. בשפה או באומן לחימה, משהו כזה נראה, וואו, זה ארוך וזה איך אפשר. ואם אז מה, אתה יכול להיות, אתה רואה שזה לא ארוך כזה. בהתחלה זה נראה ארוך, אבל זה לא... עם הזמן שאתה מתאגיד. מצד שני, לפעמים שאתה נכנס לפרויקט, הוא נראה לך עכשיו עוד יותר גדול מאשר בהתחלה. אבל אף על פי כן, אני אומר לך שיש לזה סוף. ויש מכנים משותפים, ויש מבנה וסטרקצ'ר, וזה מבנה, תתקדם, תבין את הלוגיקה, תבין את המנגנון, ואז... תגרנו.